לצד ההצלחות הרבות של המלחמה בצפון, יש גם מחירים כבדים שישראל ואזרחיה משלמים, והם כואבים ורבים. ראשית, לנתון הכואב ביותר, מאז פרוץ המלחמה נהרגו ונרצחו 53 אזרחים ואנשי כוחות הביטחון. הנתון הזה לא כולל את ההרוגים בפעילות הקרקעית בשבועיים האחרונים. כמו כן, נפצעו עוד 441 בני אדם. מבחינת נזקי השיגורים, לוחמי האש פעלו בלא פחות מ-1,031 זירות נפילות, וכמו כן, נשרפו שטחים חקלאיים בסך 196,000 דונמים, מהם 116,000 ברמת הגולן. מבחינת נזקים כלכליים, עד כה הוגשו יותר מ-6,000 בקשות לפיצוי כספי בעקבות נזקים למבנים, והמדינה מוציאה מכיסה יותר מ-15 מיליארד שקלים, מתוכם קצת יותר מ-2 מיליארד בעבור עסקים שנפגעו בעקבות המלחמה. קצב השיגורים עומד מאז שלב הלחימה החדש בצפון על כ-150 בממוצע רקטות בכל יום. ומתחילת הלחימה בגזרה שוגרו יותר מ-10,000 רקטות וטילים לשטח ישראל. אז כן, אלה המספרים הכואבים, אך כמו שפתחנו ואמרנו, צריך לזכור את ההצלחות, והן רבות מאוד ומעודדות.